שמי יניר בן נון, מחברת אינפורמט מחשבים. אנחנו חברה שמייצגת מספר פתרונות בתחום ה-MDM. באתי ככה לדבר איתכם על האתגרים החדשים בעידן שאנחנו נכנסים אליו, עידן שבו המכשירים הניידים נמצאים יותר ויותר בחיים שלנו וכמעט בכל מקום, ובעצם איך אנחנו מנהלים אותו. אז כן, כמו שאתם רואים, המכשירים האלה יכולים לעשות כמעט הכל, כמה דברים שעדיין הם לא יכולים לעשות, אני בטוח שמישהו עוד יכתוב אפליקציה בשביל זה. אבל העידן הזה שאנחנו נמצאים בו עכשיו זה העידן שבו אנשי ה-IT כבר לא מובילים את הטכנולוגיה לתוך הארגון, כבר לא דוחפים טכנולוגיה לארגון, הטכנולוגיה בעצם מגיעה מהאנשים מהבית, מהעובדים, מהמשתמשים, שמחליפים טלפונים, מכשירים, טאבלטים, מחליפים אותם בקצב מטורף לכל המכשירים החדשים, ובעצם מביאים אותם לתוך הארגון ומעמיסים את זה הרבה פעמים במידע של הארגון שלנו, חוץ מהמידע שלהם. ככה קצת במספרים, ב-2007 נמכרו קרוב ל-120 מיליון מכשירים, ב-2010 נמכרו כבר 300 מיליון מכשירים, ב-2011 550 מיליון מכשירים, ב-2012 כבר הגיע המספר למעל 800 מיליון מכשירים, והצפי הוא שב-2013 ימכרו כ-1.2 מיליארד מכשירים ברחבי העולם. מספר מטורף, כאשר הערכות מדברות על זה ש-80% מתוכם ישמשו בעצם לעבודה עם מידע ארגוני, בין אם זה אימיילים, אפליקציות, פורטל ארגוני, כל הדברים האלה. אז לכאורה הרעיון הזה שהעובדים שלנו והמשתמשים בארגון יהיו מחוברים לארגון, במיילים יהיו זמינים, יהיה אפשר להשיג אותם בקלות ויוכלו לתת מענה גם מחוץ לארגון, זה נשמע רעיון מעולה. אבל יש לא מעט סיכונים שאנחנו לא נותנים עליהם את הדעת, ובעצם דברים שאנחנו חייבים לקחת בחשבון כשאנחנו מאפשרים למשתמשים שלנו לקחת מידע ארגוני ולשים אותם על המכשירים. קצת על הסכנות שאנחנו מדברים עליהן. סכנה של גניבה או עיבוד של המכשיר. כל החומר במכשיר חשוף, כל מי שגונב את המכשיר, כל מי שלוקח את המכשיר יכול לגשת למיילים, לכתובת VPN, כל מיני דברים כאלה. ולהגיע בעצם למידע ארגוני. סיכון של רוגלות ווירוסים, דברים שנכנסים יותר ויותר גם לתחום הסמארטפונים והטאבלטים, ומאפשרים לשאוב מידע מהמכשיר ולשלוח את זה לכל מיני מקומות שאין לנו מושג הרבה פעמים לאן זה מגיע בכלל. אפליקציות מתחזות, אפליקציות שאומרות שהן עושות משהו אחד, בפועל עושות משהו אחר לגמרי. רשתות אלחוטיות מתחזות. הנושא של האקינג והאקרים שעושים רשתות אלחוטיות, מפרסמים אותם כאילו חופשי, שאנשים יכולים להתחבר אליהם ולגלוש בהם, ובאותו זמן פורצים בינתיים למכשיר, גונבים משם מידע, זה עובד גם על לפטופים, גם על סמארטפונים וטאבלטים. סיכון של ארנק דיגיטלי. האפליקציות של ארנק דיגיטלי נכנסות יותר ויותר לחיים שלנו, כבר יש מספר רשתות שמאפשרות רכישות בעזרת הטלפונים הסלולריים והסמארטפונים למיניהם, ובלי הגנות יכול לעלות למשתמשים ולארגון הרבה מאוד כסף. גם פרסומות מזויפות. אחד הסיפורים הבולטים ב-2012 היה בעצם פרסומת שקפצה אצל הרבה מאוד משתמשים שמבטיחה הארכת זמן סוללה, שהטלפון שלכם יחזיק יותר זמן מעמד. ולמעשה התקין איזושהי אפליקציה ששלחה SMS'ים לספקי שירות שגבו הרבה מאוד כסף עבור ה-SMS'ים. אז ככה זה הסיכונים היותר בולטים, ומי שיושב קצת וחושב ואומר, טוב, אין לנו בארגון יותר מדי מידע חשוב על המיילים, אז יגנבו, לא נורא, כאילו אין שם משהו יותר מדי חשוב במיילים. לא תמיד המייל זה מה שחשוב. הרבה פעמים יש על המכשירים האלה את האימייל, את הסיסמה, את היוזרניים, את הכתובת של שרת ה-VPN לארגון, את האפשרות לדחוף משהו על הטלפון, כך שבפעם הבאה שהמשתמש מחבר את הטלפון הזה למחשב בארגון, הוא כבר ישתול וירוס במחשבים בארגון, ולמעשה אפשר למצוא את עצמנו מתרוצצים הרבה מאוד בארגון, ומחפשים מאיפה הווירוס הזה הגיע בכלל, ולאן המידע שלנו בורח. אז המכשירים האלה שאנחנו כל כך אוהבים וכל כך לא מסוגלים להסתדר בלעדיהם כבר, ונמצאים לנו כמעט בכל מקום בחיים, מסוכנים. מסוכנים לא פחות לתת למשתמש להביא מחשב מהבית, בלי שאנחנו יודעים מה יש עליו, אם הוא מוגן עם אנטי-וירוס, אם הוא מוגן עם עדכוני אבטחה האחרונים, לתת לבן אדם לחבר את זה לרשת הארגון ולעשות פחות או יותר מה שהוא רוצה. אז מה אנחנו עושים? מה אנחנו עושים, אנחנו שאחראים בעצם על המידע ועל האבטחה בארגון, מה אנחנו עושים כדי להגן על המכשירים האלה, להגן על המידע הארגוני
ומחזירים איפשהו את השליטה אלינו חזרה. אז MDM, ראשי תיבות של Mobile Device Management, ניהול מכשירים ניידים, התקנים ניידים בעברית. מערכות שחלקכם בוודאי שמעתם כבר על הפתרונות, חלקכם בדק בטח פתרונות כבר, ואני בטוח שיש פה גם כאלה שהטמיעו אצלהם בארגון פתרונות, אבל יש כמה דברים שצריך לקחת בחשבון כשהולכים לפתרון כלשהו של MDM. אני אתחיל טיפה בהסבר קצר על שתי גישות עיקריות בניהול מכשירים ניידים שמשמשים בארגונים. הגישה הראשונה, BYOD, ראשי תיבות שרובכם ודאי שמעתם עליהם, Bring Your Own Device, מצב שבו משתמש בא מהבית עם הסמסונג גלקסי S4 החדש שלו, הוא מותקן עליו כבר אפליקציות, תמונות, פרוץ, פייסבוק, לינקדאין, הכל, בא אליכם רוצה שתחברו אותו לקרוא מיילים. אז נכון, נחמד, המכשיר הוא של המשתמש, אבל יש עליו הרבה מאוד מידע ארגוני. דבר שיוצר סיטואציה טיפה מסוכנת, כי אתם לא יודעים מה המשתמש עושה עם המכשיר הזה, לא יודעים לאן המידע הזה הולך, מה מותקן על המכשיר, וקשה מאוד לנטר גם כן מה זה שימוש של העבודה, לא של העבודה, כל מיני דברים כאלה. כמובן אפשר להחליט על מדיניות מסוימת, כשמישהו מביא מכשיר מה לעשות. אני מכיר חברה שמחתימה את העובדים שלהם על מסמך שמודיע להם שהם יכולים למחוק להם את המכשיר מרחוק, ומותר להם למחוק את המכשיר מרחוק. קצת בעייתי, במיוחד בקטע של להגיב בזמן אמת ולנטר את זה, ועוד יותר קשה לאכוף את זה. גישה שנייה שנמצאת הרבה בתחום הזה זה COPE, ראשי תיבות של Company Owned Personally Enabled, בעצם מכשיר של החברה. הכנתם, משתמש מקבל מכשיר מהחברה, הכנתם לו את זה כבר עם ה-VPN, עם האימיילים, עם הכניסה לפורטל הארגוני, אפליקציה ארגונית, הכל מוכן, נותנים את זה לבן אדם, בן אדם מגיע הביתה, מניח את זה לשולחן, הילד שלו לוקח את זה, פורץ את המכשיר, מתקין פייסבוק, לינקדאין, מצלם תמונות, טוויטר, הכל, אין לכם מושג מה קורה עם המכשיר יותר. אז יש שם גם הרבה מאוד מידע של המשתמש עצמו, ויש שם גם הרבה מאוד מידע ארגוני, והמכשיר הוא למעשה של הארגון. קשה שוב פעם לשלוט מה זה מידע של הארגון, מה זה מידע של המשתמש, מה קורה כשהמשתמש הזה עוזב, מה קורה עם כל המידע האישי שלו. שוב סיטואציה בעייתית. אז בתחום ה-MDM יש לא מעט חברות, כמו שהבנתם יש לא מעט פתרונות בתחום, יש מעל 60 חברות היום שנותנות פתרונות שונים ומשונים של MDM, כל אחד בשיטה אחרת, עם אייג'נטים, עם קונטיינר, בלי אפליקציה בכלל, כל מיני פתרונות, ואין איזה פתרון קסם. אין משהו אחד שחברה יכולה לבוא ולהגיד זה מתאים לכל החברות עכשיו. שהפתרון שלהם מתאים לכל החברות. זה תמיד משהו שתלוי מאוד במדיניות של החברה. וכשבאים לבחור פתרון של MDM חשוב מאוד לבוא מלכתחילה, לחשוב על מה המדיניות שהחברה שלנו רוצה להטמיע. מה אנחנו רוצים להגביל את המשתמשים בשימוש בטלפונים, אם אנחנו בכלל רוצים להגביל אותם, אם חשוב לנו המידע, אם חשוב לנו הטלפון, מה אנחנו רוצים לעשות. אז את המדיניות הזאת אנחנו חייבים לקבוע לפני שניגשים אפילו לבדוק פתרונות של MDM. אלה כמה נקודות עיקריות לקחת בחשבון כשבוחרים מערכת MDM. קודם כל, צריך שהמערכת הזאת תאפשר שימוש באופן גמיש ונוח עם המכשיר. אנחנו לא רוצים להפריע יותר מדי למשתמשים, אנחנו לא רוצים שהמשתמשים לא ירצו להשתמש במערכת, אנחנו רוצים שישתמשו בה. צריך שזאת תהיה מערכת נוחה לשימוש. מזעור גישה למידע רגיש. אנחנו רוצים כמה שיותר למזער את הגישה למידע רגיש בתוך הארגון. כמה שנמזער את זה, ככה נהיה פחות חשופים לסיכון. שיהיה אפשר להכיל מדיניות סיסמאות והצפנת תווך. בדיוק כמו שאנחנו עושים בכל המחשבים הניידים שלנו בארגון, מדיניות סיסמאות, החלפת סיסמה כל מספר חודשים או מספר שבועות, קומפלקסיטי של הסיסמה, וכמובן מה קורה כשמכניסים מספר פעמים סיסמה לא נכונה. אפשרות לחסימת גישה ולמחיקת מידע ממכשיר במהירות, גם אם המכשיר לא מחובר לרשת. הרבה מהמערכות יודעות לספק את האפשרות למחוק מכשיר, כל עוד הוא מחובר לרשת, לשלוח בעצם remote wipe. יש מערכות ויש פתרונות שמאפשרים בעצם גם להכיל פוליסי מסוים ותנאים מסוימים שבהם המכשיר יימחק גם אם אין לו שום חיבור לרשת. לא וי-פיי, לא דאטה, לא כלום. לקבוע תנאים שבהם ניתן למכשיר בכלל אפשרות להתחבר למידע. אנחנו לא רוצים שבכל מכשיר יוכל להתחבר לארגון, אנחנו רוצים לקבוע תנאים מסוימים שבהם מכשירים יוכלו להתחבר לארגון, וכמובן איזה מידע יכול לעבור למכשירים, למנוע דליפת מידע, DLP למכשירים האלה.
אז מערכת MDM נותנת לנו פתרונות להרבה מאוד מערכות MDM בכלל, נותנים לנו פתרונות להרבה מאוד מהדברים האלה, כאשר הרבה פעמים צריך לקחת בחשבון שפתרון אחד זה לא הפתרון המתאים לארגון. יש לפעמים את האופציה, וצריך לחשוב על זה מלכתחילה, לשלב שני פתרונות. לשלב שני פתרונות כדי להגיע לפתרון אחד שיתאים למדיניות של הארגון. נעבור ככה בקצרה על הסכנות שהזכרתי קודם, ובעצם איך מערכות ה-MDM פותרות את זה. אז הסכנה של עיבוד או גנבה של המכשיר, מערכת MDM מרכזית מאפשרת מחיקה של תוכן המכשיר מרחוק, גם כשהמכשיר לא מחובר. סכנה של רוגלות ווירוסים. המערכות MDM מאפשרות צמצום חשיפה לפרצות, אפשר להגדיר Blacklisted Application, אפשר לדחוף אפליקציות של אנטי-וירוס ישירות לתוך המכשיר שמתחבר לארגון. אפליקציות מתחזות, שוב פעם, חיבור לדאטאבייס מרכזי עולמי שמנטר את האפליקציות המתחזות, חוסם את הגישה אליהם בזמן אמת. רשתות אלחוטיות מתחזות, דרך מערכת MDM אפשר להגביל לגמרי את השימוש ברשתות אלחוטיות, או לחילופין לקבוע מראש איזה רשתות אלחוטיות אפשר להתחבר אליהן. אנחנו דוחפים לתוך המכשיר את ההגדרות של ה-SSID של הרשת האלחוטית שאנחנו רוצים, עם הסקיוריטי שלה, ובעצם מוציאים מהמשתמש את האופציה בכלל להתחבר לכל רשת אלחוטית שהוא רוצה. ארנק דיגיטלי, שוב פעם, אפשר לחסום ברמה של טלפון שהוא שייך לארגון, לחסום לגמרי את השימוש בארנק דיגיטלי. פרסומות מזויפות, שוב פעם המערכת מאפשרת לדחוף אפליקציות אנטי-וירוס, לנטר את הלינקים שאליהם המכשירים האלה גולשים אליהם, ולעשות את החסימות האלה בזמן אמת. וכמובן לקבל התראות גם כן. אז מערכת MDM זה ממשק מרכזי שכולל את הכל, כל מה שאנחנו רוצים בעצם לעשות עם מכשירים ניידים. בגדול, קביעת מדיניות ותנאים לחיבור לארגון, הגבלת מספר המכשירים למשתמש, הגבלת סוג המידע שיעבור על המכשירים, הטמעה קלה של מכשירים חדשים, רוצים להטמיע מכשיר חדש בקלות, מגדירים פוליסים, מכשיר חדש, username, password, נדחף שם כבר ההגדרות של ה-exchange, הגדרות של VPN, הגדרות של אפליקציה ארגונית או של פורטל ארגוני, והמכשיר מוכן לפעולה מאוד מאוד מהר. הגבלת אופי השימוש במכשיר והאפליקציות, אפשר לחסום אפליקציות, אפשר למסופונים למשל של סוכנים, אפשר לנעול את המכשירים לגמרי, מלבד אפליקציה או שניים שהם צריכים לצורך העבודה. לזהות איומים ותגובות בזמן אמת, אנחנו מקבלים התראות בזמן אמת מהמכשירים האלה אל המערכת ויכולים להגיב כשקורה משהו. מכשיר נגנב, עבד, נכנס לו וירוס, התקין Blacklisted Application, אנחנו יכולים להגיב מאוד מאוד מהר. אפשר למנוע בעיות ותקלות באופן פרואקטיבי, מעצם זה שאנחנו מקבלים דיווחים מהמכשירים על המצב שלהם. ואחד הפיצ'רים המאוד נחמדים במערכת MDM זה האפשרות להשתלט מרחוק על מכשירים. יש מכשירים מסוימים שמאפשרים ממש להשתלט עליהם מרחוק, כמו רימוט דסקטופ, ולתמוך במשתמש במידה והוא נתקע. לסיכום, מערכות MDM זה כבר לא איזשהו nice to have שאנשים אומרים, טוב, זה נחמד שיהיה לנו וזה, זה כבר חלק ממערך הבטחה על המידע בארגון, זה כבר נהיה must לכל דבר. בעידן הזה שאנחנו חיים בו שלכל משתמש כבר יש לא רק לפטופ אלא גם סמארטפון וגם טאבלט ויש לו בבית עוד משהו ושניים ושלושה מכשירים, גם המידע של הארגון שלנו חשוף פי 2 ו3 יותר. אז במילים אלו, שמרו על עצמכם, שמרו על מכשירכם, ולמי שיש עוד שאלות נשמח לענות בעמוד שלנו. תודה.